שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון גרונדמן ברמת השרון. איזה כיף לראות את הירוק של הליגה הלאומית, איזה כיף שאתם איתנו. כן כן, מחזור מספר 20 אחרי עצירה מאוד מאוד ארוכה. אנחנו כאן באצטדיון גרונדמן עם דרבי השרון, רמת השרון נגד הפועל רעננה, מחזור מספר 20. בסיבוב הקודם, אגב, שתי הקבוצות האלה נפרדו כשרעננה היא זאת שניצחה 1-0. היום נראה לאן זה הולך, ובכלל, הסיפור של היום הוא עניין השינויים. גם השינויים שעצם שהליגה קיימת, גם השינויים ששתי הקבוצות עשו מבחינת הסגל שלהם, ועוד שינוי על הקווים של רמת השרון. הקווים של רמת השרון זה כמובן יגאל אנטבי, והנה כבר שתי הקבוצות שנמצאות על המנהרה, ותכף יצאו. כמובן אנשי רעננה שהם מארגנים ומתארגנים לקראת הדברים האחרונים שלהם, ואנחנו בעיקר רוצים לראות כדורגל טוב מצד שתי הקבוצות. אז רמת השרון, אפשר לומר שהיא מגיעה אחרי תיקו 0 עם נוף הגליל, אבל זה היה בתחילת ינואר, ממש ממש מזמן. רעננה עשה 2-2 עם הפועל ראשון לציון, מה שכן רמת השרון במקום הרביעי בטבלה, 30 נקודות, רחוקה 4 נקודות מאיכסל והפועל ירושלים שנמצאות במקום השני והשלישי. ניצחה עונה 8 פעמים, אבל אחד הדברים שהבעייתים אצל רמת השרון בעיקר, זה הגולים. היא לא כובשת. כבשה רק 16 שערים, וזה הכי מעט מבין כל 10 הראשונות בליגה הזאת, אבל היא גם ספגה מעט. היא ספגה רק 12 שערים. צד של הפועל רעננה, במקום ה-12 בטבלה, גם אלדד שביט יודע שרוצים קצת יותר ברעננה, עשו גם שינויים בסגל. תכף אנחנו נעבור על כל השחקנים שהגיעו, על מי שנמצא, מי שלא נמצא, ובינתיים אור לוגסי, השופט מוביל את שתי הקבוצות אל המגרש בצד הלבן עם סרט הקטן, זה אור אוסטוויינד. עם רמת השרון היא תהיה בצבע הבהיר היום, רעננה בצבע הכהה, ואנחנו בעיקר מקווים לכדורגל טוב מצד שתי הקבוצות. אז זו הפועל רעננה. כפי שניתן לראות, הפועל רעננה עם הקפטן שלה מספר 77 בן סביר. עוד אחד משחקן, מהשחקנים שגדל בקבוצה הזאת, בהפועל רעננה, יוצא מחלקת הנוער שלה. שלישיית השופטים שלה, נור לוגסי, יפעת אלמוחלה, יש לנו את לירן בן סימון וניב ארד, השופט הרביעי שיהיה על הקו הקרוב אלינו וליד הספסלים. בעיקר אנחנו רוצים לראות כדורגל טוב, כמו שאתם יודעים, קורונה, לא לוחצים ידיים, רק עוברים ליד, עדיין נושמים אחד על השני, אולי עדיף לוותר גם על הדבר הזה. אבל בסדר, אנחנו לקראת, אולי כולם כבר יהיו מחוסנים עוד מעט, ואז זה בכלל יהיה טוב. אפשר יהיה סוף סוף ללחוץ ידיים, יהיה אפשר לחבק, יהיה אפשר להרגיש הרבה יותר רגועים גם בעניין הזה. אז שני הקפטן שלנו הם באים לעשות את ההגרלה, בן סביר בצד אחד, אור אוסטוויינד בצד השני. אופה! מי ניצח? מי ניצח? בן סביר ניצח. מה הוא בוחר? אוסטוויין ניצח, הוא בוחר בעיקר את הצד. זה אומר שרעננה אמורה להתחיל עם הכדור אצלה. אוקיי, הנה כמו שאתם מבינים, אוסטוויין בחר, אז רעננה צריכה לעבור לצד השני. יגאל אנטבי, נאחל לו בהצלחה, המאמן החדש של הפועל רמת השרון בין ה-46, היה בליגה לאומית גם באפולה, בהפועל הרצליה גם, ואו, איזה חיבוק לניר דודוביץ' שמאמן השוערים, בהפועל רעננה מגיע לקבל את הברכות מכולם, יגאל אנטבי, ויפה מאוד. אנחנו גם נאחל לו בהצלחה, אולי יצליח להציל את הקבוצה הזאת לליגת העל, מי יודע. אלדד שביט בצד השני, אלדד שביט בהחלט רוצה לקחת את הקבוצה שלו למקומות קצת יותר טובים בטבלה, כדי להתקדם. אלדד שביט עשה כמה חילופים, עשה כמה שינויים, היום למשל יש לו כמה שחקנים שגם פותחים בהרכב, אם זה ירין שרבי, הימרי וולשמן, אחד מסכנין, אחד ממכבי נתניה. והנה כדורגל, מיד נקבל את האישור לצאת לדרך. מצד שתי הקבוצות, לוגסי, השופט, ייתן את השריקה. יש אישור מכולם. יאללה כדורגל, הנה זה בא. יצאנו לדרך, הפועל רמת השרון נגד הפועל רעננה, הקבוצה הביתית מאצטדיון גרונדמן בצבע הלבן, הקבוצה מרעננה בצבע הכהה. הנה כדור ראשון כבר שיהיה מכדור החוץ, בואו נראה לאן זה הולך עם רעננה. כדור החוץ הולך קדימה כבר לבוא של וולשמן, לא הגיע אליו, וזה בסופו של דבר יוצא החוץ, יהיה פעם נוספת של רעננה.
כדור חוץ. הנה מנגיעה של וולשמן. מנסים להכניס את הכדור לתוך המרכז, פחות הולך. ושוב, בן סביר שם, בן תוך כל הקלחת הזאת ביחד עם גולן בני. והכדור חוזר אל השוער. אז הנה, נתנאל המויאל. המויאל עם הכדור קדימה, מגיע בסופו של דבר לוולשמן וגם לאוסוג'י, אוסוג'י אמרה. שחקן ההתקפה שלהם. גולן בני עם המסירה הצידה, אבל זה היה פחות טוב, לא הגיע אל היעד. לא הגיע לבן סביר, שמשחקים יותר כהכנף הימנית. בעצם שלושה שחקני הגנה משחק את הפועל רעננה. כמו שאפשר לראות, עם נועם גמון, שון קלימקין, וגם עם מוחמד ג'אברין. והנה הכדור אצלו. אצל נתנאל המויאל. שוב המויאל יוצא קדימה. כדור לתוך הרחבה, לאוסוג'י. ובסוף, ובסוף ההרחקה של דקוסטה. נאו סניגלי בן ה-21. דקוסטה קבע שני שערים מהעונה. לזכותה של רמת השרון. כדור חוץ. הנה נגיעה של דקוסטה. כדור יישאר של רמת השרון. יהיה של השוער שלה, של סער חסון. עונה שלישית כבר של סער חסון ברמת השרון. הגיע ממכבי תל אביב. גדל שם במחלקת הנוער. ראינו אותו לא מעט בשידורי הנוער שלנו. שאנחנו מקווים שיתחדשו כמה שיותר מהר. כדור קדימה. לכיוונו של דקוסטה מצליח לנגוח את זה. והנה הכדור... יפה מאוד, המסירה הייתה של רועי לוי לצד השני, או בסוף זה יוצא. יונתן לוי לא מצליח לעצור את זה. כדור עבר את הקו כבר. בן סביר. יש ריקה לעבירה. יהיה לזכותה של רעננה. מה רוצה השופט? רוצה שהיא, מה שנקרא, כדור עומד. עכשיו אפשר לשחק. קלימקין. המויאל חופשי, עכשיו גם מקבל, דקוסטה יוצא לכיוונו. קלימקין שהולך כדור קדימה. עוד ניסיון עכשיו של רמת השרון, אבל הכדור הזה לא מספיק מדויק של ירין שרבי. האמת שירין שרבי הוא בדרך כלל שחקן שמשחק בכנף, הגיע ממכבי נתניה, יכול להיות משחקני הרכש החדשים של רעננה, אבל היום קצת יותר באמצע. והנה עוד ניסיון של רמת השרון עם אוסטווין. לצד השני לדקוסטה, זה לא בדיוק יגיע אליו, ינסה גם לחטוף דקוסטה, אבל לא מצליח. בדרנה, מחזיר את הכדור לשוער שלו לדניאל בניש. והוא מרחיק לחוץ. יגאל אנטבי ואלדד שוביט, ראש בראש. יגאל אנטבי מחליף בתפקיד את ליאור זאדה שעזב. אנטבי הגיע ממש לפני קצת פחות מחודש, אז היה לו מספיק זמן בסגר. להתאמן עם השחקנים שלו, לבנות לעצמו את ההרכב שהוא רוצה, להכיר את השחקנים, את המועדון יותר. אבל היום משחק ראשון, אז צריך לראות איך זה מתחבר גם. אוסטווין, לאחור. מאוסטווין לאיתי עוזרי, איתו ביחד גם יוגב לרמן. אוסטווין. שולח כדור קדימה, יפה מאוד הורדת הכדור שם של ויקי כחלון. שוב לאור אוסטווינד, ואל האמצע, זה היה יפה. סרסור. המסירה הייתה קצת פחות מדויקת, ומיד כדור קדימה לכיוונו של וולשמן. והשוער לוקח את זה. שר חסון בידיים שלו. הנה ויקי כחלון. אור אוסטווינד. כדור יהיה כל הזמן ברגליים שלו ושל מוחמד סרסור. סירה הייתה קצת מסוכנת, אבל בסוף מגיעה אל היעד, לדרור ניר. עוד מסירה כבר פחות טובה. שוב רעננה, אבל דקוסטה מצליח לחטוף את הכדור הזה. מסירה הייתה פחות טובה. דקוסטה עובר אחד, גם יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה. יוצא החוצה. אפשר לרשום, ניסיון ראשון לכיוון השער, הניסיון הזה של דקוסטה. משום מה עשיתי דווקא מבטא בפורטוגזי, אבל האיש לגמרי מסנגל. רומיולנד דקוסטה. טכניקה אנחנו כבר יודעים שיש, לא ראינו אותו כמה וכמה פעמים עושה את התנועות האלה.
ובינתיים גולן בני לא מצליח לשמור את הכדור ברגליים שלו. מוחמד צרצור גם הוא מאבד. הנה שוב רעננה. כדור חוץ. אתם כמובן בשידור ישיר אצלנו בערוץ הספורט. כל משחקי הליגה הלאומית. איזה כיף שהליגה הזאת חזרה. הליגה הכי ישראלית שיש באמת. דרור ניר שולח כדור קדימה. קלימקין יוצא לנגיחה. יש ריקה לעבירה. עוזרי. מסירה דרך כחלון לדקוסטה. שוב כחלון. הגיע ממכבי נתניה. לא הייתה קבוצה האחרונה שהוא שיחק, אבל זה היה הרבה, לפני הרבה מאוד זמן, כי כבר חצי שנה הוא בלי כדורגל. לא הייתה לו כל כך קבוצה בעונה הזאת. אז הנה ויקי כחלון. דקוסטה. לוי רוצה את זה. גם עכשיו לוי מקבל, אבל שון קלימקין לפניו. יוצא החוצה. אוסטווין. כחלון נמצא לידו, רעננה מנסה לחטוף, והנה עכשיו ויקי כחלון. אוסטווין שוב נלחם על הכדור, עדיין שומר את זה ברגליים שלו, ובסוף זה חוץ. עבודה יפה שלו. כדור חוץ. הנה ויקי כחלון, דקוסטה נמצא לידו. נגיעה של לוי החלוץ, הורדת כדור טובה לאוסטווין, עכשיו הכדור לעבר השער. רעיון היה יפה, הביצוע קצת פחות. אבל הנה עוד ניסיון אפשר לרשום לקבוצה הביתית, לרמת השרון. מבט נוסף, כדור הזה בחוץ. מה קרה שם למוחמד ג'בארין? הוא בסדר? כן, הוא בסדר. על הרגליים כבר. דניאל בניש, בן 22, הגיע מקריית שמונה. עצירה על החזה של אוסוג'י. פעם נוספת אצלו. לא, ויקי כחלון לוקח דקוסטה. יופי של מעבר. הנה כדור אל האמצע. בואו נראה מה יצא עם הכדור הזה. דקוסטה בנגיעה. זה הייתה גלישה קשה, צהוב, אומר השופט. יש כאלה שאולי היו רוצים צבע קצת יותר אבל זה רק צהוב. בואו נראה את זה פעם נוספת. עומרי שקל המסירה והגלישה הזאת ממש חותכת. זה כרטיס צהוב. נועם גמון מקבל אותו. האיש שהגיע מבאר שבע. זה לא הייתה נעיצה לתוך הרגל, אז לכן הצהוב. בואו נלך כמובן עם השופט, עם השופט לוגסי. כדור חופשי. אלה מצבים טובים לאור אוסטווין. הוא גם זה שנמצא ליד הכדור. גם ויקי כחלון נמצא באזור. ארבעה שחקנים בחומה. אנחנו בדקה התשיעית. הזדמנות בכדור חופשי. אוסטווין יכול לסובב מכאן לשער של דניאל בניש. כבר ראינו אותו מנס... פעם אחת לעבר השער. זה לא היה במסגרת. שופט בינתיים מזהיר את השחקנים מנגיעות היד. והנה אוסטווין, יחליט להגביע או יחליט לבעוט. לפי איך שהוא עומד, זה נראה כאילו הוא הולך להגביע. הנה השריקה של השופט, אוסטווין. מכאן זה הולך רק החוצה, מעל השער. טוב, צריך לאפס עוד כוונות, אור אוסטווין. אנחנו דקה עשירית של משחק, זה עדיין 0-0. אבל ראינו שני ניסיונות של אוסטווין, עוד אחד של דקוסטה, רמת השרון בכיוון. בעיטה קדימה. ניסיון הנגיחה היה של מוחמד ג'בארין, בינתיים הרחקה של לרמן. עוד ניסיון של גמון. נגיחה לאחור, זה קצת מסוכן.
ותראו את וולשמן רודף אחרי הכדור, אבל יציאה טובה של אסר חסון, עוד ניסיון, אוסוג' יוצר את זה טוב על החזה. מסירה הזאת מגיעה אל היד למוחמד בדרנה, אבל יוצא החוצה. מוחמד בדרנה, מספר 9 של הפועל רעננה, היה בווינטר טור בעונה הקודמת בשוויץ. שם הטמפרטורות קפואות. דקוסטה. קלימקין. כדור יוצא החוצה, ויהיה של רמת השרון. הגיע של דקוסטה, כחלון מנסה לצאת מתוך כל הפלונטר הזה. סרסור, אוסטווינד, הולכים כדור, עם הכדור הזה לאחור, ללרמן. מלרמן יש לו דרור ניר בצד השני, אבל דווקא הולכים לאיתי עוזרי. לוי. הרעיון היה שדקוסטה יהיה שם באזור. בני שימה ביתה. אור ניר. עכשיו ההזדמנות של רעננה לעשות משהו קצת יותר יצירתי. בן סביר נתן את המסירה. כדור עדיין נשאר בתוך המגרש. תראו את היציאה עכשיו של רמת השרון. עם יונתן לוי. ובסוף... בסוף הכדור יוצא לקרן. יונתן לוי פרץ, רועי לוי היה בפנים, גם עומרי שקל הגיע. אבל זה בסוף רק קרן. עומרי שקל. בואו נראה את אוסטווין. כדור קרן. לרמת השרון, רמת השרון, אור אוסטווין עם ההגבעה והנגיחה בסוף לא מגיעה לאף ראש לבן, וגם כאן מוחמד צרסור שולח כדור שאולי בסופרבול היה, כאן, היה גול, אבל לא בכדורגל. בעיטה קדימה של בניש. לא מספיק טוב. עוד הזדמנות של מוחמד צרסור. הנה הוא רדת הכדור על החזה. ובינתיים היציאה של דרור ניר. מה עושה דרור ניר? מי מסירה ליונתן לוי? רועי לוי. יונתן לוי כבר ברחבה. יש לנו הרבה לוים כאן. והכדור הזה עובר, יוצא קרן נוספת. סרסור לא מצליח להגיע לזה, פה גם עוזרי מרחיק, ורעננה יכולה לעשות משהו? לא, כי רמת השרון פשוט לא נותנת לה. וגם המסירה הזאת לא בכיוון של יונתן לוי. זה קצת יותר מדויקים צריכים להיות. אין שריקה לעבירה. אין כאן פאול. ובסוף סרסור. קצת מסוכן במשחק שלו. אוסטווין. מגיע לויקי כחלון. מכחלון הולכים לאחור. לאוזרי. לרמן. דרור ניר בצד השני, אבל מחפשים דווקא את רועי לוי. כל פעם עושה את הגיחות אליה. פנימה והחוצה מתוך ההתקפה. כדי לקבל את הכדור. אוסטווין, לרמן, פעם נוספת אצלו, עוזרי, כחלון, הופ, אין שריקה לעבירה, כדור של רעננה. המויאל הכניס את הכדור.
שוב זה נוחת ברגליים של מוחמד צרצור, יופי של מסירה, דה קוסטה, משאיר לאוסטווין. לאחור, אל המגן לדרור ניר. יונתן לוי, אל האמצע. צרצור, מנסה להחזיר לו, אבל בכדור כזה זה יהיה קצת יותר מדי קשה. והוא לא יצליח להגיע לזה. מוחמד צרצור הגיע ממכבי פתח תקווה, עלה את הליגה אבל לא הצליח לקבל יותר מדי דקות העונה. נזכיר שהוא גם לקח אליפות בנוער עם מכבי פתח תקווה. כדור קדימה, בגיחה אחת לאחור, ובסוף, בסוף הכדור הזה לא מצליח לשמור אותו וולשמן בתוך המגרש. אימרי וולשמן שהגיע מסכנין. אימרי וולשמן היה עם אלדד שביט בסכנין. כחלון ללרמן. דרור ניר מוסר שוב לאחור, זה קצת מסוכן הכדורים האלה, כי גולן בני לגמרי ערב לזה. הנה מסירה על החזה לכיוונו של רועי לוי, ורועי לוי מצליח בסוף לקחת את זה. יש כאן שריקה לעבירה, יש שריקה לעבירה. עבירת יד בסוף הייתה, הייתה עבירת יד בסוף. מרצו פה גם כרטיס, אבל לא קיבלו. זהו מוחמד בדרנה, המכונה מידו, כמו שיכולתם לראות גם על החולצה שלו. ובינתיים כדור חופשי, שניים נמצאים ליד הכדור, עומרי שקל ואור אוסטווין. האם הפעם זה יהיה ברגל ימין או דווקא רגל שמאל? הרבה לבנים בתוך הרחבה, זה שקל, ו... זה הולך החוצה. ניסיון מעניין של עומרי שקל. בינתיים אבל אין ספק, דקה 18, רמת השרון היא הקבוצה הרבה יותר התקפית מרעננה. ניסתה כבר כמה פעמים לעבר השאר, לא תמיד למסגרת, אבל כן לעבר השאר. ומשהו צריך להשתנות אצל רעננה. דניאל בניש, תראו את כמות השחקנים שהם פשוט מקובצים באמצע. עכשיו בוא נראה את זה אולי קצת יותר נפתח, אבל ממש בלוק של שחקנים כולם באותו אזור. יהיה קשה לעשות משהו ככה. קלימקין, בכדור ארוך, בלי כתובת. אולי דווקא הכתובת הייתה לירין שרבי, אבל לא באמת יכול להגיע לזה. דרור ניר, יונתן לוי מתחיל בתנועה ומצליח גם להגיע לכדור הזה, אבל בסוף מחליק יונתן לוי וזה יוצא החוצה. אבל הרעיון היה יפה. ביתה קדימה, וולשמן עם הנגיחה לאחור, או סוג'י זה נוחת אצלו. יש כאן שריקה לעבירה של איתי עוזרי, וזה יהיה כדור חופשי לזכותה של רעננה. Vicky, Vicky, Vicky!
מזיז את החומה קצת, חומה של שחקן אחד, אבל מזיז אותה יותר לאחור. הנה הקפצה לתוך הרחבה, הרחקה של עוזרי וגם אוסטין מרחיק. שוב אצל גולן בני, יש לו את בן סביר לידו. הנה המסירה לסביר. והוא מכניס את זה לאמצע, לא מספיק טוב. שוב רעננה עם הניסיון. זה היה מויאל. לאחור לקלימקין. נועם גמון נמצא לידו. בואו נראה מה תעשה רעננה הפעם עם הכדור לתוך הרחבה. ורמת השרון בקלות לוקחת את זה. שלא באמת מסכנת אותה. לוי, רואי לוי. כדור יוצא החוצה, יישאר שלו. סיבוב יפה, שוב לאחור, כדור עדיין בתוך המגרש, לא, הוא לא בתוך המגרש, הוא יוצא החוצה. רמת השרון מאבדת את זה. כדור חוץ, לקלימקין. לידו נמצא נתנאל המויאל, אבל הוא הולך בסוף אל השוער שלו לבניש. מבניש קדימה. אוסוג'י מצליח לגע בזה פעם אחת, פה זה כבר כדור לא טוב, ויקי כחלון צריך להיזהר. הנה בא הכדור, ויש כאן נגיעת יד של ויקי, של ההתקפה כמה, של ירין שרבי, וזה ממש למזלה של רמת השרון פה במקרה הזה. שימו לב, הופ, נגיעת היד. סער חסון עם הביתה קדימה. ניסיון נגיחה של רועי לוי. דקוסטה קצת נעלם מהמשחק, דקוסטה, אז אולי עכשיו הוא מנסה להיכנס. מסירה טובה של גולן בני. העבירה הייתה עליו. זה יהיה כדור של רעננה. בואו נראה שוב. כאן הפאול. כדור חוץ. ויקי כחלון מחכה לעזרה. אוסטווין. לחץ של עומרי שקל, בסוף יש שריקה לעבירה. פעם נוספת הפאול על גולן בני. פעם הוא יעלה אחור לקלימקין. לא טוב. כדור נשאר בתוך המגרש, שרבי נוגע בזה. הנה אוסוג'י, יש כאן עבירה, אין עבירה. אוסטווין, שולח עכשיו את לוי, אין כאן נבדל. רועי לוי מגיע לכדור, מול שון קלימקין, ינסה לעבור אותו. שוב לוי, הנה הכדור לתוך הרחבה, לא מספיק טוב, בן סביר עכשיו, מה איף את זה. אבל אין פה את וולשמן, עכשיו וולשמן, בכל זאת מצליח להגיע לכדור, וולשמן עוצר, אולי גם יגיע למצב בעיטה, לא מגיע למצב בעיטה, אין שריקה לעבירה כאן. ומיד בצד השני, כבר רמת השרון במתפרצת, בואו נראה את יונתן לוי, יש לו את רועי לוי באמצע, אולי עכשיו נגיע לבעיטה, ושריקה לעבירה, יהיה פה כרטיס צהוב. יהיה פה כרטיס צהוב ליונתן לוי, עוד ממקודם סימן אותו קצת השופט אחרי הדיבורים שלו. בניש. נגיחה לאחור. ודרנה מנסה להגיע לזה, לא מצליח.
סרסור, אוסטווין, הנה עכשיו מוחמד סרסור, שני הלוי מתחילים בתנועה, אבל סרסור לא משחרר כדור, עכשיו זה בא, לאומרי שקל, דה קוסטה, בצד ימין מקבל את הכדור, ויקי כחלון מגיע עכשיו לעקוף אותו, דה קוסטה, מה אתה עושה דה קוסטה, לא טוב. עוד כדור מהשוער, ובעיקר עם כדורים ארוכים, רעננה מנסה לייצר משהו שפחות מצליח. הנה הנגיעה של דה קוסטה, מנסה עכשיו לעבור, אולי גם יצליח, עד שבא שון קלימקין, ומנקה את זה. כדור חוץ. ויקי כחלון, פעם נוספת חוץ, קוסטה לא מצליח לעצור את זה, אולי עכשיו גם מגיע קלימקין שוב לפניו, וולשמן עם הנגיחה, או סוג'י, מסירה לאחור, זה כדור יפה, אבל מידו בדרמה לא מצליח למסור את זה כמו שצריך. אוסטווין לאחור, מדרור ניר. עוזרי. הנה מגיע הסיבוב, קצת מסוכן. קצת אפילו הרבה מסוכן, צריך לומר. אוסטווין שם עשה איזה פעולה עם הכדור שלגמרי הייתה יכולה להוביל למקום פחות טוב מבחינתה של רמת השרון, אבל הנה שוב אצלו. והוא הולך לאחור, לאוזרי. ויקי כחלון. מוחמד סרסור מבקש, מקבל, ומחזיר אל המגן שלו. הולכים לאוזרי. לרמן. מה עושה יוגב לרמן? הכל הרבה יותר צפוף, עם המסירות האלה, זה לא יגיע למקום טוב. צירת כדור טובה של יונתן לוי. אבל שוב זה בורח מרמת השרון הכדורים האלה. קלימקין. מסירה הצידה. זה קצת מסבך את העניינים. נועם גמון, אבל בסוף מצליח לשוב להחזיר לקלימקין. המויאל, לחץ של רמת השרון, והנה הכדור כמעט היה אמור להגיע אליה. עבירה. זה הפאול. המויאל שולח את זה קדימה לעברו של וולשמן, מצליח גם לגעת בזה, וולשמן מול עוזרי, מרים את הראש, הסוג'י נמצא במרכז, אבל זה הלך לכיוונו של סרסור. פעם נוספת הייתה הורדה של שקל לכיוונו. אוסטווינד מצליח לעצור, הנה עבירה עליו. אז זה יהיה שלו. זה האיפון. אוסטווין. אנחנו מחכים לשער הראשון. קוסטה. לאחור לאוזרי. לרמן. ינסו דרך הצד השני אולי? אוזרי.
כחלון, דאבל פס לא טוב. העצירה שלו סוג'י, משתף יפה מאוד את בן סביר באגף הימני. יונתן לוי מצליח גם להגיע לזה בגלל ההחלקה הקטנה הזאת של סביר. כדור אל האמצע, גולן בני. ושוב אצל קלימקין. המויאל. וולשמן. לא טוב. לוי, שלושה מקיפים אותו, אבל גולן בני מצליח לגעת לו בכדור, וזה חוזר להיות בהחזקת כדור של רעננה. בן סביר. כדור קדימה, אבל לא מספיק טוב ולא מספיק משהו שיכולה לעשות איתו משהו, רעננה בהתקפה. מה קרה לאור אוסטווין? הקפטן של רמת השרון באזור קרסול זה נראה. אחד השחקנים היותר חשובים במערך של רמת השרון השחקן הזה. לא תמיד היה שחקן הרכב, אבל מהבולטים תמיד כן. תכף אז גם בטח אוסווין יצא החוצה לקבל את הטיפול, אבל נראה שהוא בסדר. אז יקבל את הטיפול, קצת ספרי. עכשיו זה יעביר את הכאבים, בלילה הכאבים יחזרו ובגדול. ספר זה בסך הכל מקפיא את המקום, אבל אחר כך מרגישים את זה טוב. בינתיים רמת השרון בשחקן אחד פחות על המגרש. ויקי כחלון, לעברו של רועי לוי עם קלימקין עליו, שקל, העבירה וגם פה יהיה צהוב. בדרנה, עושה פאול. לרמן. כדור הולך לויקי כחלון. הנה באה המסירה, הייתה לכיוונו של רוי לוי, אבל שוב שון קלימקין ראשון לכדור. לוי או סוג'י, לוי נוגע בזה יפה. פעם נוספת הניסיון של יונתן לוי, אבל זה לא מצליח. נגיחה לאחור של וולשמן למידו בדרנה, אבל זה יוצא החוצה. כדור חוץ של רמת השרון, המויאל יכניס את זה. הגיעה של שרבי, והיציאה של שר חסון לוקח את זה. ומיד מעיף כדור קדימה לדקוסטה שהחליף את צדדים. עכשיו אפשר לראות עם יונתן לוי. עשו קצת שינוי, אולי גם זה באמת יוביל לשינוי במשחק של רמת השרון. יפתיע את ההגנה קצת אולי. בינתיים עידו בדרמה, גם כן עם כדור בגובה, וזה בינתיים תכלס השיטה של רענן, הרבה כדורים למעלה, וזה לא כל כך עובד. והנה אור אוסטווין שחזר לשחק. לרמן. שר חסון. לבו של דקוסטה, אבל בן סביר נגח את זה. הנה דקוסטה. עומרי שקל, בסוף לא נותן את זה אליו, נותן ליונתן לוי עם ספרינט, מצליח להשאיר את הכדור, לא מצליח להשאיר את הכדור בפנים. כדור חוץ של רעננה.
סרסור, מנסה להשתחרר, גם מצליח, עדיין מוחמד סרסור, פס טוב, אבל דקוסטה מחליק, והנה כבר בצד השני גולן בני עם התקפה לרעננה, אוסווין מולו, עכשיו גולן בני יחפש איזשהו פתרון, נותן את זה לבלם שלו? לא, לא נותן את זה לשון קלינקין, אלא למוחמד ג'בארין, ובסוף זה פעם נוספת אצלו, לתוך הרחבה, מגביה יפה מאוד, הנה עכשיו, וולשמן, עם הגב אל השאר, צריך להוציא מסירה, עכשיו היא מגיעה, או, הזכת! לא נכון! לא יכול להיות, לא יכול להיות שאוסוג'י אמרי לא שם את זה בפנים. אין, זה פשוט לא יכול לקרות. אבל זה קרה. זה ועוד איך קרה. וואו! וולשמן נותן לו כדור אדיר! ומפה, ברגל שמאל, הוא שולח את זה למעלה. איזו החטאה! מאחת מההחטאות הבאמת באמת גדולות שראינו העונה הזאת. וואו. עדיין 0-0. אז בהזדמנות הראשונה האמיתית של רעננה, היא לא מצליחה לשים את זה בפנים. אוסוג'י מול שער, ריק. אז בצד השני, רמת השרון תרצה להעניש. גם זה בחוץ. יש שריקה ויש כרטיס. נכון? כן, הנה כרטיס. על הדיבורים עושה רושם בעיקר. טוב, אם היה לנו שערים כמו כרטיסים צהובים היינו מאוד מרוצים. קלינקין. שוב אנחנו עם רעננה שמתחילה לקבל יותר ויותר ביטחון ומחזיקה בכדור. קלינקין. למי הוא נותן את זה? מחפש למי לתת, אז ייתן לחברו להגנה בעיקר. לנועם גמון. הנה עוד כדור לא טוב. יבוא הלחץ. על דרור ניר. בסוף הכדור מגיע לאוסוג'י. שוב לתוך הרחבה, והנה גם ההגנה של ויקי כחלון מספיק טובה כדי להרחיק את זה, ועכשיו אולי דקוסטה יצא מספיק מהר גם להתקפה. יש פה הרבה שחקנים שמצטרפים. יונתן לוי מגיע מהצד השני, דקוסטה לא מיישר את זה כמו שצריך, אוסטווין, ומה שנקרא, התחילו מההתחלה. אין עבירה. הנה בא הפס, אולי עכשיו זה יקרה, אולי עכשיו וולשמן יבד בעצמו, לא מספיק טוב, ומגיע הרחקה, מויאל ניסה לתת את הכדור למרכז, ג'בארין, כדור נשאר בתוך המגרש, ג'בארין עם הכדור אל המרכז, והנגיחה הזאת גם כן בחוץ, אפשר לומר, רעננה לגמרי במשחק, היא לא ביתרון בזכות ההחמצה של אוסוג'י, אבל היא לגמרי פה. ראינו את זה שוב. נכנסים לתוך 5 דקות אחרונות תכף של כדורגל במחצית הזו. עדיין ללא שערים. סרסור. כחלון. לוי יוצר שוב על החזה ועבירה עליו של גולן בני. צהוב צריך לקבל על זה. על ההרחקה הזאת של הכדור. שופט הבא פעם מבטר. הנה מגיעה הקפצה. קלינקין ראשון. לא תפתיעו אותו. וולשמן. או סוג'י. מנסה לעבור. רב ורב. הנה עוד כרטיס צהוב שיהיה לנו היום.
מדהים, כמות הצהובים. עוזרי עם הצהוב. מחצית ראשונה ויש לנו כבר חמישה צהובים. לא מעט. שוב יצטרכו להוציא את הכדור כשהוא יעמוד ולא בתנועה. אז הנה שרבי לאחור, קלימקין קלימקין עם המסירה לנועם גמון, כדור קדימה, לא מספיק מדויק, דקוסטה מוריד את זה, יש לחץ עליו, דרור ניר, והנה דווקא זה הולך לכיוון פחות טוב לגולן בני לרעננה. פעם נוספת גולן בני, החלפת מסירות טובה עם וולשמן, כדור הזה לבן סביר, מיישר אותו, וזה קרן, עדיין לא? עכשיו הרחקה לחוץ. ירין שרבי לא מספיק מדויק. יש כאן גלישה של שני שחקנים, עוד הרחקה של דרור ניר. בסוף עכשיו ההזדמנות, אוי ואבוי! זה עוצר התקפה לרמת השרון, אבל אין מה לעשות, לא, לא בכוונה. שופט פשוט היה שם, זה היה כמובן כדור שוף, כדור שופט. ויש על רמת השרון. ויגי כחלון, מקבל את זה. עכשיו צריך לקבל את עזרה. עוזרי לרמן, פעם נוספת עוזרי, סרסור דרור ניר, דקוסטה מנסה להסתובב ולא מצליח להסתובב על המגן שלו, כדור חוץ לזכותה של רמת השרון. אוסטווין בא לקבל את זה בצד השני, ובסוף לרוי לוי, שניים מתנגשים, אז בסוף יש אחד שזוכה מההפקר. והנה וולשמן, אוסוג'י כבר נמצא מקדימה, הנה הכדור לאוסוג'י, אולי עכשיו זה כבר ייגמר ברשת, אוסוג'י, עצירה אדירה של השוער, סער חסון בעצירה ענקית, יציאה מצוינת, מונע מאוסוג'י לשים את הכדור בפנים, זה לא היום שלו, אבל בצד השני יש כבר את רמת השרון שחושבת על שער משלה. הנה דקוסטה, לוי נמצא באמצע, אבל לא עם כדורים כאלה. כדור ענק של וולשמן ואוסוג'י באחד על אחד, שים גול! לא בלו, יציאה טובה של השוער, סוגר לו את הפינות. והצעירה של שר חסון, כל הקרדיט אליו. אבל אוסוג'י כבר חייב שני שערים לקבוצה שלו. נכנסים תכף לדקה, אנחנו כבר בדקה האחרונה, תכף נראה כמה זמן תהיה תוספת. טוב, זה מתחמם, וולשמן עם כמה דחיפות שמה שלא אמורות להיות במקום עם יונתן לוי, ועכשיו השופט, ונזכיר לי, יונתן לוי יש כרטיס צהוב. נראה איך השופט מגיב לדבר הזה. וזה באמת סתם פה מתחמם בין כל הצדדים. על הרחקת כדור, לא באמת משהו יותר מזה. תכף ננסה לקבל גם מילוך חוזר איך הכל התחיל. בכל מקרה השופט קורא אליו
את, את המעורבים, לפחות מי שהוא חושב שמעורב, בן סביר. אז יש כרטיס צהוב כפול, אחד לסרסור, אחד לבן סביר. דווקא יונתן לוי הוא זה שהיה שם באזור. מוחמד סרסור עם צהוב, גם בן סביר עם צהוב. אנחנו עם דקה אחת תוספת זמן למחצית הראשונה. ורק נזכיר לכם שיש לנו כבר שבעה שחקנים בצהוב. קחו מילה של שדר, יהיה פה כרטיס אדום מתישהו במשחק הזה, באיך שזה מתנהל. אין השריקה לעבירה, זה כדור של רמת השרון. אנחנו בתוך תוספת הזמן, תכף נשמע שריקה למחצית. בינתיים שר חסון קצת לוקח את הזמן שלו. כדור קדימה, אין שריקה לעבירה, דקוסטה מנסה להגיע לכדור. הנה בא רמת השרון, לוי נותן את הכדור ללוי השני, ליונתן לוי. ובסוף שום דבר, שריקה למחצית. 0-0 ללא שערים, המון המון כרטיסים צהובים, שבעה במספר. החמצת ענק של אוסוג'י, עוד כדור שהוא היה מול שוער, ובסוף אנחנו עדיין ללא שערים, אבל אירועים יש ולמחביר. 0-0 בין רמת השרון לבין רעננה. היה לנו הרבה כרטיסים צהובים במחצית הראשונה, אנחנו נקווה שהם יהפכו לשערים במחצית השנייה. היה לנו שבעה כרטיסים צהובים, אז הנה אנחנו מחדשים את המשחק בלבן, זאת רמת השרון בצבע כרעננה. נקווה לגולים ופחות למשחק אגרסיבי. אין שינוי ב-11 של שתי הקבוצות, אין גם נבדל כאן, וכדור לתוך הרחבה ובסוף הוא מורחק. עוד ניסיון אוסווין, מי מביאיתה? זה נבלם גם כן. מיד גם הניסיון יציאה של רעננה בכדור ארוך קדימה. הנה ירין שרבי, מצליח להגיע לכדור, עוצר אותו ברגליים. שרבי הוא בסוף לא מספיק מדויק. שוב ינסה להגיע שרבי, לא מצליח. הכדור הזה יוצא החוצה. בואו נקווה באמת שהמחצית הזאת תיתן לנו קצת יותר. ברמת הכדורגל ראינו החמצה אדירה, אדירה של אוסוג'י במחצית הראשונה, ועוד אחר כך ניסיון נוסף שלו. אגב, אם אתם רוצים כבר עכשיו לראות את ההחמצה המטורפת של אוסוג'י, בערך באתר שלנו, באתר ערוץ הספורט. ובינתיים, כדור החוץ של בן סביר, לזכותה של רעננה. זהו קלימקין. אל השוער שלו, לאחור לדניאל בניש. שוב הנגיחה הזאת של גמון. אז ננסה להגיע לזה פעם נוספת, נועם גמון, וגם מצליח, ואין סביר. כדור עדיין בתוך המגרש. הועלת חזה יפה מאוד של דרור ניר. לא מגיע ליונתן לוי ולא לעומרי שקל. שרבי מנסה להגיע, עוד נגיחה אחת שלו, אין שם עבירה. הנה שוב רעננה. עם אוסוג'י, ובסוף הייתה שם ענפת דגל, אבל השופט לא שרק, נתן למשחק להמשיך, נתן את חוק היתרון. שוב זאת רמת השרון, עם אור אוסטווין, עם הקפטן שלה, לאו זרי, יוגב לרמן. אור ניר, פעם נוספת ללרמן, שולח כדור קדימה. רוי לוי מנסה להגיע, אבל הוא גם בדרך דוחף, זה קצת בעיה אם אתה דוחף את הבלם, את נועם גמון. צירת הכדור של דקוסטה. אוסטווין מגיע לזה, גם ויקי כחלון. הקפצה לתוך הרחבה, לוי לא מצליח לעצור את זה.
כדור שוב אל רמת השרון. עם הנגיעה הזאת של דרור ניר, מפס, ובסוף כדור יוצא החוצה. לא הצליחה לפתח התקפה אמיתית. כדור לאחור, קלימקין. הנה ניסיון של מוחמד צרסור. והכדור בסוף, מבן סביר הולך אל השוער שלו. כחלון, אוסטווין. נסה להשתחרר, לחץ עליו, והנה גם שריקה לעבירה של מוחמד ג'בארין. לרמן, וושמן מגיע ללחוץ, עכשיו זה יותר עוזרי ומזמין גם את אוסורג'י ללחוץ עליו, ובסוף אבל מצליחים לצאת מזה. כחלון, הנה ניסיון היציאה של רמת השרון, כדור לדקוסטה, קלימקין מנסה להגיע, ובסוף שופט אומר, זו קרן לזכותה של רמת השרון, אז אורוסטווין כבר ילך אל כיוון הכדור הזה להגביע אותו. כדור טוב, הקפצה לתוך הרחבה, זה יוצא, סרסור, מרחוק, נבלם סרסור, עוד ניסיון הגבה לתוך הרחבה, בסוף זה נבדל, כדור יהיה של רעננה. כן, לוקח את הזמן שלו דניאל בניש, לא ממהר, הבחור שהגיע מקריית שמונה. כדור ארוך, נשאר בתוך המגרש, מגיע הצירה הזאת של אוסוג'י. אלשון קלימקין, נועם גמון, אל האמצע, סיבוב טוב. הגיע לבן סביר, הנה עכשיו גם גולן בני לידו. שניים האלה שיחקו בקבוצת הנוער של הפועל רעננה. גולן בני מול שלושה נותן לאחור. סביר יכול לחפש הגבעה טובה, זה מה שהוא עושה, אבל בסוף הוא נבלם. רק כדור חוץ. שוב סביר. צירה של ירין שערבי. אל ההגנה. יציאה של המויאל. דקוסטה מולו, אבל הבין שזה קצת גדול עליו, אז הוא הולך לשון קלימקין, לא הייתה שם, לא היה שם שחקן שמספיק פנוי כדי לקבל, והנה, אמרנו, לא היה אף שחקן מספיק פנוי לקבל, וגם ההגבה הזאת לא בכיוון. סרסור, לאחור, ההרחקה של יוגב לרמן. עד לרוי לוי, ובסוף עצירה על החזה של אוסוג'י, אבל אין אף אחד שמקבל, המסירות לא מדויקות. כן, בטוח שגם את שני המאמנים זה מתסכל, גם את ילדד שביט וגם את איגל אנטבי. סרסור, דרור ניר, שריקה לעבירה. כדור ארוך לצד השני, דקוסטה, עוצר, הנה ויקי כחלון מצטרף להתקפה, דקוסטה, מה הוא מחליט? ללכת דווקא לכיוון המרכז ודווקא לתוך איפה שהכי קשה. אז הנה, אוסטווין נתקן ונותן את הכדור לכחלון.
שוב דקוסטה, מנסה דאבל פאס, לא מצליח, אין שריקה לעבירה. זאת רעננה עכשיו שתצא קדימה. או סוג'י, גם הוא לא מדייק. אז הנה עוד ניסיון, עכשיו התיקון היה למקום הנכון. ומידו בדרדה נמצא בצד השני, מה ירין שערבי יעשה? נכנס ירין שערבי ומאבד. כמה דברים טובים היו יכולים לצאת מתוך ההתקפות האלה, אבל זה לא יוצא. פעם נוספת, רעננה. וולשמן נותן את זה שוב לבן סביר גם דרך האמצע עם גולן בני. הנה סביר. בין הרגליים עובר יפה. מצליח לתת את זה עכשיו גם לגולן בני. מגיע הכדור בסוף למידו. אין שריקה לעבירה. מידו באדרנה לא הצליח לעשות עם זה משהו. בינתיים אוסטווין. יפה מאוד עם המסירה שלו לשקל. כדור הצידה לדקוסטה, אבל אין אף שחקן באמצע, אז דקוסטה יצטרך לחכות, או בעיקר לתת כדור לאחור. אוסטווין, לצד השני, שם דרור ניר מחכה. וגם רוי לוי. וחזרה לדקוסטה, או שלא. ויקי כחלון. זה לא מדויק. כחלון אבל מצליח לתקן את זה ולמסור פעם נוספת. אוסטווין. עכשיו יש לא מעט שחקנים שנמצאים במרכז, אבל קשה למצוא להם. וזה מסוכן וכמעט הולך אל השער. רעיון מעניין של הקפטן של אוסטווינד, הצליח להפתיע. היה קרוב, שימו לב, אל הביתה של אוסטווינד, רואה איפה נמצא השוער. אבל דניאל בניש מעיף את זה לקרן. עכשיו ואוסטווינד ילך להגביה. הפעם אוסטווינד משאיר את זה דווקא לשחקן אחר. ובואו נראה את ההגבה. כדור קצר. או, דרור ניר, לאן זה הולך? לא בכיוון. הוא ארוך, לא מספיק מדויק. זה חוזר אל השוער לבן איש. גם הוא בועט קדימה. נוחת דווקא על הראש של אחד משחקני רמת השרון, כמו של ההגנה, ולוי מצליח להרים כדור גבוה. לוי, מה הוא עושה? עוד ניסיון ברגל שמאל, ובן איש עודף את זה, קלינקין מיד מרחיק החוצה. מהלך יפה מאוד של יונתן לוי. אבל רק כדור חוץ יוצא מזה בסופו של דבר. רור ניר, עם ההגבה מזה כבר יצא, תצא קרן לזכות רמת השרון. זה הדקות שלה, אפשר, רואים את זה. רעננה אפילו פעם אחת עוד לא בחנה את שר חסון. אבל גם ראינו את זה קורה במחצית הראשונה, ואז גם היה חתיכת החמצה. אוסטווין, מה הגביה? אף אחד לא נוגח את זה לכיוון השאר. רוחמה צרסור. שוב אצל שקל, מסירה טובה, אולי זה הראשון של רמת השרון? כן! 1-0 לרמת השרון, קוראים לו רומיולן דה קוסטה! שעה שלישי שלו העונה. ובדקה ה-58 סוף סוף מגיע השער הראשון, שהאמת מגיע לרמת השרון, היא הייתה יותר טובה מפתיחת המחצית השנייה. יגאל אנטבי, שער ראשון שהקבוצה שלו מבקיעה, 1-0. כדור מצוין, לתוך הרחבה, הפס של שקל ורומיולן דה קוסטה שם את הכדור בפנים. ולנו יש שער. אותו דבר, לא עושים אחורה.
עכשיו המשחק הזה לגמרי נפתח. רומלון דקוסטה אומר תודה רבה לעומרי שקל על הבישול. ראינו שער מצוין. מה תהיה התגובה של רעננה על הגול הזה? חיפה, יש כאן עבירה, זה יהיה לזכותה של רמת השרון. עוד נגיחה, זה לא מספיק טוב. ודרור ניר שומר את זה ומעיף. מגיע כדור לרועי לוי. יש ריקה לעבירה. אין שריקה לעבירה. בואו נראה מה עושה עכשיו אוסוג'י. מיישר כדור יפה. יוצא לקרן. אמרי וולשמן ניסה להגיע לכדור, פחות הצליח. אבל אפשר להרגיש שהקצב פה מתחיל קצת להשתנות אחרי הגול של רמת השרון. רעננה מנסה לתקוף. הוא עושה רושם שעוד מעט יהיה חילוף אצל רעננה. אלעד שביט יצטרך להגיב. השיר באג'אט, הוא זה שאולי ייכנס, עושה רושם, תכף נראה בינתיים, אבל כדור הקרן קצר, עובר בין כולם, ובסוף קלימקי נוגח, בן סביר ינסה להגיע לזה, גם מצליח לגעת, עוד הגבעה לעברו של גולם בני, זה הוא עוצר את זה, גולם בני, הנה ביתה, נבלמת אצל מוחמד צרסור. הסירה של הרמן הייתה פחות טובה. אל האמצע. קלימקין. כדור יוצא החוצה. דרור ניר. אוסטין מגיע לכיוונו, הנה מוחמד צרסור, שולח את הכדור קדימה, רועי לוי ינסה להגיע לכדור, אבל גם הוא מצליח למנוע את זה ממנו עם הגוף, ודניאל בניש מעיף את זה מיד, עוד נגיחה אחת, קלימקין, לא היה נבדל של עומרי שקל, ההזדמנות של רענן לצאת להתקפה, בן סביר, לגולן בני. שומר את הכדור ברגליים שלו בני, בן סביר עם ההקפצה, הכדור לא יוצא החוצה, עכשיו זה כבר כן יוצא החוצה. יגאל אנטבי יכול להיות מאוד מרוצה ממה שהוא רואה כרגע. יגאל, הקבוצה שלו מובילה, אבל היא גם צריכה להמשיך. הנה הבא החילוף הראשון שלנו לערב הזה. ירין שרבי יפנה את מקומו, ייכנס מחומו בשיר באג'אט. השיר בהג'אט נכנס לשחק מספר 29 של רעננה. כדור חוץ, דרור ניר. נגיחה של בן סביר. אוסוג'י. זה אצל בהג'אט, נגיעה הראשונה שלו בכדור. כבר שנייה, לשון קלימקין. סביר, יפה מאוד הכדור לגולן בני. צריך לשחרר את זה גולן בני, אבל הנה גם עושה את הפאול. זה יהיה כדור של רמת השרון. השופט אפשר לומר חצי ריחם עליו עם העבירה הזאת ולא נתן צהוב. Ricky,
בעיטה קדימה. סון החכה נוסף של רעננה, בוא נראה אם היא משתלטת גם על זה. כדור לאימרי וולשמן, מוריד את זה לבאז'ט, אבל רמת השרון מצליחה להרחיק. שוב נגיחה של סביר, וולשמן מוריד את זה יפה, וולשמן. אין כאן נבדל? יש כאן נבדל. יש נבדל. מוחמד בדארנה היה מאחורי קו ההגנה. דבי נראה לחוץ, אולי בצדק, כי הקבוצה שלו בעיקר הולכת לאחור כרגע. עוד ניסיון של רמת שרון, נגיעת יד הייתה שם. כדור של רמת שרון. מבט נוסף. ובינתיים זה אצל רמת השרון שפשוט מעיפה את הכדורים. לא כך איתה יוזרי, לא כך. והנה גם רעננה מבזבזת לעצמה את הזמן. ותכף השופט פה בכלל יחטוף קריזה על העניין הזה. כמה מילים של ג'בארין עם השופט. כדור יש של רמת השרון, הייתה נגיעה שם כנראה בדרך. לוי. הנה הכדור לתוך הרחבה. ו... יונתן לוי לא הצליח לעשות עם זה יותר מדי. עכשיו גם נלחם על הכדור. ובסוף ההגנה של רעננה משחררת את זה כמו שצריך. הנה הניסיון. גולן בן עם המסירה שלו. באג'אט. לא טוב. מאבד. לוי. דקוסטה. כחלון מצטרף להתקפה הזו. פעם נוספת לדקוסטה. כובש שער היתרון. רעננה חוטפת, בוא נראה את היציאה המהירה שלה. יופי של גלישה, חילוץ נהדר של סרסור. אבל האם יצא מזה משהו בסופו של דבר? לא בטוח. פעם נוספת אצל מוחמד סרסור. מקבל את זה... ושולח לכיוון הצד השני, זה לא מגיע אל היד. בידיים של שר חסון, ברגליים שלו, יכול להיות רגוע. תכף ירים את זה, הנה זה בא. העביר עוד כמה שניות, 2-3 שניות, לא רע, וגם יצר יתרון מספרי, כי החלוץ צריך לחזור לאחור. שר חסון, עכשיו הוא לא יכול כבר לקחת את הכדור בידיים. ובועט קדימה. קלימקין. הנה אוסוג'י, יפה מאוד, נותן את הכדור לצד השני. בן סביר מצטרף להתקפה הזו. סביר עם הפס מצוין, אבל לא מצליח להשתלט. גולן בני, התנועה הייתה טובה, גם הפס היה טוב. כדור ארוך, בלי כתובת, ועוד בזבוז של כדור. כן, והנה שר החסון, קצר על החזה, ופעם נוספת יעשה את אותו תרגיל. יתפוס ביד, ויצור יתרון מספרי אם הוא ישחרר את הכדור מהר, אבל הוא לא עושה את זה. נמשיך להחזיק את הכדור אצלו חסון. הנה הביתה. תגיע, תגיע, תגיע.
נשאר בתוך המגרש, בשיר באג'אט. שיר באג'אט נגע פה עם היד? שיצא כדור החוצה. כדור של רעננה. גולן בני לבן סביר. ראינו את נועם גמון עם המסירה הזאת לשון קלימקין. פעם נוספת לגמון. עכשיו מתחיל הלחץ של רמת השרון על הכדור במטרה לחטוף. ועובר יפה מאוד בשיר באג'אט אל האמצע, זה טוב. עוד מסירה אחת. מה עושה גולן בני? בתוך הרחבה גולן בני מנסה לשחרר מסירה, פחות מצליח. אגב, הסוד שיש שם מאחורי קו ההגנה. זה היה בנבדל, צריך להיזהר מזה. ויגאל אנטבי לא מרוצה, ובצדק, הקבוצה שלו בעיקר נמצאת מאחור. בן סביר, פעם נוספת, הנה מגיעה המסירה. גולן בני, השניים האלה משתפים פעולה, מכירים אחד את השני טוב מאוד. אבל לא יוצא מזה שום דבר התקפי. לוי, יש ריקה לעבירה, קלימקין יראה צהוב. אכן. אז גם שון קלימקין מוצא במשחק הזה צהוב שמיני. קלימקין עם צהוב, נועם גמון עם צהוב, בן סביר עם צהוב, מוחמד בדרנה עם צהוב, איתי עוזרי עם צהוב, מוחמד צרזור עם צהוב, אור אוסטווין עם צהוב, וגם יונתן לוי עם צהוב. שמונה שחקנים. יונתן לוי גם נמצא על הקרקע. לא טוב הכדור הזה, וגם הוא לא מגיע בסוף כמו שצריך, אבל הנה עכשיו מידו בדרנה בכל זאת אולי יכול לעשות משהו מול ויקי, כך לא מנסה לעבור אותו. בדרנה צריך לשחרר את זה, שופט אומר בסוף, כדור של רעננה נשאר שלהם. מסירה טובה, עוד ניסיון אחד, ובסוף צריך לבעוט בדרנה, אבל מנסה לעבור עוד אחד ועוד אחד, או להגיע למצב יותר טוב. פעם נוספת הכדור, בשיר באג'אט, מגביע את זה, והבעיטה הזאת הולכת החוצה! איזה יופי של בעיטה של בן סביר! אבל הכדור סנטימטרי מהשאר, כן, לא תמיד הוא עוזר זה שלמעלה. בום! בעיטה יפה מאוד. אם זה היה נכנס, אחד מהשערים היפים של המחזור, זה בטוח. עוד מעט אנחנו נראה חילוף גם אצל רמת השרון, כשבן חמו ייכנס, אביאל בן חמו. כבר עושה את התרגילים האחרונים, קיבל את התדרוך מהמאמן שלו. הבעיטה של שר נחום. הקוסטה מנסה להגיע, פחות מצליח. הנה שוב רעננה, יוצאת קדימה. או יפה מאוד ההורדה הזאת. אולי זה הזמן של השוויון, זה לא, כי ויקי כחלון עם תוכניות אחרות, צהוב. פה כבר יהיה גם כן כרטיס. כרטיס נוסף. אין כמעט שחקנים בשתי הקבוצות בלי צהובים. אז עכשיו מוחמד ג'בארין נכנס גם מול הפנקס. צהוב צ'י! אז הנה החילוף. בן סביר? לא, רוי לוי בסוף הוא זה שיוצא ואביאל בן חמו נכנס. רוי לוי רוי לוי יפנה את מקומו, חטף איזה מכה ואביאל בן חמו ייכנס. חמו
שני שערים כבש העונה הזו. כדור ארוך, מגיע לדקוסטה, לתוך הרחבה, יש הרחקה של בן סביר. העבירה. זה מדהים שעוד לא ראינו פה כרטיס אדום במשחק הזה, מבחינת צהוב שני, כי יש פה המון שחקנים מוצבים. 9. שוב רעננה, עם נועם גמון. בן סביר. כדור ארוך. בסוף מגיע לאוסוג'י? לא, לא מגיע לאוסוג'י. יוצא החוצה. דרור ניר. מוחמד צרסור. ובסוף, כדור הזה, לחוץ. מה עושה בן סביר? הוא רוצה לתת את הכדור לגולן בני, בסוף הולך על באג'אט. זה טוב לתוך הרחבה, אבל גם זה עוד יותר טוב עם ההרחקה. ובוא נרד בן חמו, לא מגיע, קלינקין הגיע לפניו. עוד ניסיון, בשיר. ינסה להגיע בן סביר לכדור הזה, יוצא החוצה ההרחקה. שופט אומר, אין כאן עבירה, יש כדור חוץ, אבל הוא רוצה קודם כל כמובן לטפל בשחקן שנמצא למטה, בדרור ניר. אין ספק שהמשחק שלנו היום אגרסיבי מאוד. עדיין יש טיפול. אורן ניר צריך, לא צריך כלום, הוא בסדר. כן, זה השן שאם הייתם גם מריחים אותו, פה המאפיית אנג'ל, אז ריח חזק מאוד של לחם ולחמניות טריות. עושה תיאבון, גם עושה תיאבון לעוד שערים. כדור קרן, לזכותה של רמה, של רעננה. אנחנו פחות מרבע שעה לתשעים. כדור קצר, לא טוב, לא מדויק, לא במקום, אמרי וולשמן. איי איי איי, לא בדרך בכלל. יהיה צהוב פה לדעתי ליגאל אנטבי, כן? אז הנה, כרטיס צהוב דווקא לאנשי מנהלת הקבוצה של רמת השרון. זה צהוב ספסל, נקרא לזה כך. כדור קדימה. הנגיחה הייתה של אוסוג'י, ובשיר מנסה לצוא את הכדור בדרך, אבל עושה את הפאול. שריקה לעבירה נכונה לגמרי. עוד מעט אנחנו נוכל לראות חילופים נוספים. לאט לאט הם ייכנסו האחד אחרי השני. יגאל אנטבי עד עכשיו עשה חילוף אחד, גם חילוף אחד בצד של דד שביט. סער חסון עם הבעיטה קדימה. נגיחת הרחקה, מוחמד צרסור גם הוא מנסה עוד ניסיון של רמת השעון לייצר משהו כאן. וזה עכשיו אביאל בן חמו, טוב מאוד, דקוסטה נמצא באמצע, דקוסטה לא מקבל את זה. גם לא הגיע לעומרי שקל.
עכשיו זה אצלו, אולי ינסה להחזיר את הכדור לתוך הרחבה, הוא דווקא אוסטווין שנמצא לידו יוכל לקבל, אבל יש שקל, מצליח יפה מאוד להשתחרר, עדיין עומרי שקל, וזה קרן. בסוף הכדור יוצא מהידיים של דניאל בניש. דניאל בניש תן יריקה של הכפפות כדי שהכדור לא יחליק אם הוא יתפוס אותו. והנה חילוף אבל. סניר שוקר ייכנס. מספר 8 של רעננה. ומי שיוצא הוא גולן בני. סניר שוקר על המגרש. הנה הקרן של רמת השרון עולה למעלה. הרחקה פעם אחת. עוד ניסיון גם של אוסוג'י שמעיף את זה. הדור יוצא נשאר של הקבוצה הביתית. קלימקין אל השוער שלו. הולכים לצד השני, זהו בן סביר. השיר באג'אט, בסירה שלו הייתה קצת מסוכנת, לא הייתה כאן שריקה לעבירה, בכל מקרה חוק יתרון, כי זה הכדור של רעננה, הנה בשיר באג'אט, עכשיו יש כבר שריקה לעבירה, והצלחו גם לטפל בבן סביר, הוא מוסיף איזה חצי דחיפה קצת, כן, ככל שהדקות יעברו, זה יתחמם יותר ויותר. מסירה טובה של קלימקין, לקלימקין. כל שחקני השדה של רעננה לחצי המגרש של רמת השרון. אבל זה כבר לא מדויק וזה בעיקר הרחקה. כדור חוץ. הנה שוב שון קלימקין. גמון. בן סביר נמצא בצד השני, הולכים לכיוונו של באג'אט בשיר. שוב אצלו. מה עושה בשיר? לא מדייק. דקוסטה. ויקי כחלון. מריץ את בן חמו. מחליק, יש ריקה לעבירה. לא תתפסו את שון קלימקין, מחליק כל כך הרבה? הנה עבירה עליו, השופט, עוזר השופט מניף את הדגל. מבט נוסף. כאן הפאול. כדור ארוך. מידו, בדרנה, לתוך הרחבה, לא טוב. קרן. רעננה משאירה, רגע אחד, יש פה טיפול, יש פה קצת רגל שנתפסה, שריר תפוס, הכל בסדר, יהיה אפשר להמשיך. ההגבה למעלה, וזה לא מספיק טוב. ניסיון למתפרצת אולי של רמת השרון. בואו נראה כמה מהר זה קורה. קורה, מה שקורה מהר זה בעיקר שהיא נעצרת. שוב רמת השרון, כדור לאחור. מה
העצירה, וזה הולך ללוי. יונתן לוי, סרסור, דאבל פס יפה מאוד. ולא מצליח את הכדור בסופו של דבר להביא אל בן חמו במרכז. עוד מעט תהיה חילופים נוספים. טל תורג'מן ייכנס אצל רעננה. קלימקין. נועם גנון, גמון. עכשיו יכולה לבוא לפה בעיטה לבר השאר החוצה. אבל הנה, סוף סוף, רעננה בועטת. משהו לכיוון השאר, משהו לכיוון. לא למסגרת, אבל גם בסדר. חילוף. אז אוסוג'י מפנה את מקומו, ויכנס במקומו טל תורג'מן. מבט נוסף על הכדור הזה של בדרנה שהולך החוצה. טל תורג'מן מספר 20 על המגרש. עוד שחקן שייכנס לתוך ההתקפה של רמת השרון. מטרה לעזור לה לחפש את השוויון, להבקיע את השוויון. אוסוג'י פינה את מקומו. הנה בא הפס. לוי מנסה להסתובב על בן סביר, זה פחות הולך לו. הולכים אל השוער לדניאל בניש. ברגליים שלו. אומר לבן סביר, תעלה למעלה. הנה מגיעה בעיטה. יש פאול. יגאל אנטבי בדרך אולי לניצחון הראשון שלו כמאמן של רמת השרון, אבל הנה דיאקוסטה בסוף בידיים של השוער. כמעט אפילו היה יכול להיות יותר מגול אחד, אבל אנחנו עדיין רק עם שער אחד שמפריד פה בין שתי הקבוצות. סניר שוקר. הנה אצלו. מה עושה סניר שוקר? מסתובב ונותן זה לבלם שלו, לנועם גנון. יש נפילה של תורג'מן. אין שריקה. גנון. לקלימקין. כדור לכיוון הרחבה, והרחקה טובה. עוד ניסיון של סרסור, ובסוף דרך ויקי כחלון. הנה עבירה. ורמת השעון יכולה להירגע קצת. נראה את הביתה. בתוך הרחבה, אבל זה לא יותר מדי. עכשיו ההזדמנות של רמת השרון לעשות את השני. ומה הידיים של השוער? זה היה קרוב, אבל זה רק כמעט. לא מצליח לשים את הכדור בפנים, מדהים. אביאל בן חמו קיבל כדור יפה, ניסה גם ליישר אותו. הוא בצד השני, מידו בדרנה, מה הוא עושה? שומר את זה ברגליים שלו בדרנה. עכשיו צריך לקבל עזרה, מקבל אותה. עם ג'ברין שעולה למעלה, הקפצה לתוך האמצע, ובסוף זה יוצא איזה ניסיון של סניר שוקר. מעניין. תכף אבדולה ייכנס אצל רמת השרון. גרגורי אבדולה אל תוך ההגנה קצת לייצב אותה ממש לדקות האחרונות. ו
אז הנה קורה החילוף עכשיו. מי שיוצא הוא מספר 18, דקוסטה ואבדולאי על המגרש. כובש השער, יוצא החוצה. גרגור אבדולי. הנה הביתה של שר נחום. הצליחו להוריד הרבה זמן מהשעון, האמת, עם הביתה הזו עד שהיא יצאה. אבל הנה שוב רענן רמת השרון, לא טוב. לא דווקא בצד השני, אבל רמת השרון לא שולחת שחקנים קדימה כדי לחפש שוויון ולהבקיע משהו. יוצא החוצה. הרחקה של אבדולי. נכנס וכבר תורם. ארבע דקות תוספת זמן, זה מה שיש לנו כאן למשחק. התחלנו. מתישהו יחדשו את המשחק? הנה עכשיו זה יקרה. ויקי כחלון נכניס את הכדור, וזה שוב של רעננה אל כיוון ההתקפה. ודרנה לא הצליח להגיע, אבדולי פעם נוספת מקדים אותו ומצליח להוציא את זה החוצה. לאחור. בן סביר רוצה את זה ועכשיו מקבל באגף הימני. הנה מגיעה המסירה, ודרנה מקפיץ לתוך הרחבה ו... אף אחד לא מצליח לבעוט, הגיעה הרחקה, זה עוד לא הסתיים. סניר שוקר עם בדרנה. שוב ניסיון להכניס את הכדור לרחבה, זה לא טוב. סרסור, מוציא את ההתקפה של רמת השרון. אם הכדור הזה ילך קדימה, בצד השני יש עוד שחקן. ובסוף, הנה אביאל בן חמו, מנסה לבד במקום למסור. יונתן לוי חיכה לבד לגמרי לכדור הזה, אבל לא קיבל אותו. ועכשיו כולם צריכו לרוץ למטה, לטוס להגנה, וזה מסוכן, וזה לידיים של השוער. זה מה שקורה, בצד אחד אתה מחטיא, לא כובש, בצד השני כמעט סופג. היה כל כך קרוב. אבל הכדור של אימרי וולשמן לידיים של השוער. עדיין 1-0. כמעט שתי דקות מאחורינו. עוד שתי דקות לפנינו. בן סביר, בן חמו, בעבודת ההגנה הוא עשה אותה כמו שצריך. הנה מגיעה הנגיחה. כדור פעם נוספת של רעננה אל האמצע. שוק רוצה את המסירה הזאת, בסוף מגיע לבדרנה. בן סביר. הרבה שחקני בהתקפה הזאת. סניר שוקר עם הנגיעה. אולי עכשיו נראה את השוויון של רעננה בתוך הרחבה, אבל הבלימה של אבדולי. קרן. איזה כניסן מצוינת של אבדולי. קרן לרעננה, אולי ההזדמנות האחרונה במשחק, עובר על פני כולם ויוצא החוצה. הנה חילוף. יש שם כרטיס צהוב, היה צהוב לשוער גם, לשר חסון.
וזה היה צהוב עשירי שלנו הערב הזה. בכל מקרה, הנה חילוף. קורסיה ייכנס. קורסיה נכנס במקומו של מוחמד צרצור. עוד כמה שניות טובות. קודם כל, 4 דקות עברו, אבל עושה רושם שהשופט הולך להוסיף פה קצת. אז מגיעה הבעיטה הזו. עצירה על החזה של בן סביר. אולי התקפה האחרונה של הפועל רעננה. אבדולי שם את הראש. בן חמו רוצה. גם הוא מצליח לנגוח פעם אחת. קלימקין. בן סביר פעם נוספת. לקלימקין. כדור נשאר בתוך המגרש. סביר. לצד השני. וזה יוצא החוצה. יהיה של רמת השרון. היא תנצח את המשחק הזה. זה האיש אולי הכי שמח תכף. יגאל אנטבי. בבחורה שלו על הקווים. שוב רמת השרון. צריכה להיעט את המשחק. שולחת את זה קדימה. יוצא החוצה. עדיין אין שריקה, אנחנו כבר יותר מדקה. עכשיו השריקה לסיום. יגאל אנטבי ורמת השרון מנצחים 1-0. בבחורה של המאמן על הקווים.